עדיף מאשר... וואלה, לא נרדם מהמסוק עדיין של שוגה. כן? בהתלהבות שאין לי איך ל... אני אגיד לך מה, אם אתה רואה מסוק, שהיה כתוב לה רק שוגה אוהבת אותך, זה אחד, אבל זה שראית את הפרצוף שלה. כן. אתה מבין, גם אם לא היה כתוב כלום ורק אתה רואה את הפרצוף שלה, זה בקושי הספיק לקרוא אפילו. לא, לא, לא חשבתי שאני צריך לקרוא בכלל. כאילו, לא חשבתי על לקרוא. אתה מכיר את הפרצוף שלה עם התנועה הזאת שלה, יש לה את התנועה הזאת שהיא... כן. אחי. בטלטלה הזו. וואי. הפרונה. קטנטונת שלי. איזה מלכה, יאללה. רגע, כמו שגם שתמי הייתה פה, נגיד, שורט אותי לראות כאילו מי ששייתי כאן, מסוק למעלה פתאום. אתה מבין? בצד השני של הגדר. כן, אתה אומר כאילו... יורד למטה בטלפון עכשיו, כאילו. קשת לגולן, היינו אצלו. איך הביאה לי את אחי, איזה אלופה. כפרה עליו. אחי, כן. וואי, במסוק שבועז הביא, ותומר הרים אותי על הכתפיים, כמעט עקרתי לו את הראש. כשבועז היה או כשתמי הייתה? כשבועז היה. כי הוא העלה אותי כאילו פה, ממש פה, ואני כאילו מנסה להחזיק לי לחם לחיים, תוך כדי אני מתלהבת, אני עוקרת לו את העיניים, אני מזיקה לו בערובות. יואו, יואו, יואו. יו. שוגה שלי היפה הזאת. חיים שלי, קטנטון. זמן פה עבר. כבר באת לבוא, לא יכולת לזרוק לי חולצה עם הריח שלך. היית בא, אתה מסניף את החולצה הכי גדולה שלך. ישראל, שים את החולצה בחדר השירות. שכת אחת מהחולצה שלך. מספיק לך. אני מקבל סעד לעוד תולנים. היי. טוב שיהיה לך עוד היד הריח שלה במיטה, זה היה כיף. כאילו, לפחות להרגיש את זה, להריח. בקרית, היה... שרד איזה יומיים בטח, כן. כפרה עליה. לא חלמתי בחיים שלי שאני יכול לאהוב ברמה הזאת. שאני בכלל... שזה קיים בך. שזה קיים בי, כן, ברמה הזאת, אחי. בחוץ, אחי, זה יהיה צחוקים של החיים, לשבת אתכם. של החיים. כן, זה ניתוק פה כל כך גדול, בקטע שאני... רק כשאני שומע את הקול של אבא שלי, אני לא... כאילו זיהיתי את הקול שלו, זה היה כזה תחושה של... זה היה הפעם הראשונה שאני ממש מזהה את הקול שלו. פעם קודם זיהיתי, אבל הפעם זה היה ממש ברור, הקול שלו. כזה יואו, אבא, אני לא... פתאום פורט על מיתרים כאלה. כן, בדיוק, בול. זיכרונות פתאום, ממש חזק. של הבית, של כאילו... זה מה שאמר לי לפני, של דברים כאלה, לא יודע. כן. קשה לי, אבל לא לחשוב איך הביתה נראה עם תומר עוד היה פה, גם. וואלה, אנחנו דומים במלא דברים, אני מבין. אתה ומגי? כן, מלא. לזה היינו מבינים אחד את השני ככה. בבייסיקס, אתם מאותו חומר. כן. שתגדלתם בחיים אחרים. תשמע, היא לא ילדה בת 22 טיפוסית בשום דרך. 23. 23, היא לא ב... היא לא בהתאם לגילה. בוגרת אחים. אני מדבר איתה בקודים על דברים כאילו... מטורפים של המוח כאילו, אתה יודע, של מה עובר עליי בראש, אבל... כן. ברמה הפסיכית. ובראש תמיד הייתי אומר, אם היא תבין כאילו את זה, כל פעם הייתי מופתע מחדש. הייתי אומר, בראש אין מצב, היא תבין את זה, והייתה מבינה, כאילו, לפי התשובות שהייתה עונה לי, וגם איך שהייתה עונה לי ברמה של הקודים והזה. הייתי נגנב ממנה. שהיא קלטה לפני, שכאילו זה, בלי שהסברת. כן. איתך לפעמים אני לוחש לך איזה משהו, ואני אומר כזה, מה? מה? תגיד בציפורית, רו, מה בא להגיד רו? נראה כמה שנים בשפה של הבני אדם.
כמה חודשים. אמא, תנועת כנף, אני אבין הכל. רו. יותר רגש, רו, כאן.